ערב טוב, רוני. ערב טוב, חן. צריך לומר מראש שעדויות שתכף נחשוף פה על מה שזכה לשם פגיעות טקסיות קשות במיוחד. לא רק בגלל התיאורים הקשים שכמותם לא שמענו, אלא כי זה נשמע כל כך קיצוני, כל כך מפלצתי, שלא פעם פשוט קשה להאמין שכל זה קרה במציאות ממש כאן. קשה להאמין עד שמבינים שהאנשים שהתיישבו מול המצלמות שלך, רוני, לא רק עזרו אומץ לספר בפעם הראשונה את כל מה שקרה להן, הן גם מתארות מעשים זהים שמתרחשים באותו אזור, באותם המקומות, לא פעם עם אותם פוגעים. וכל זה למרות שרובן לא הכירו זו את זו. עוד רגע אתם תשמעו את מה שעבר עליהן אז, וגם את מה שקורה להן ממש עכשיו, כשהן מעזות לשבור שתיקה, ואפילו לצאת ולהתעמת עם מי שפגעו בהן, בטעות ששוברת הלב. חייבים לראות כדי להאמין. הנה טקס זיכרון, הסרט שהכנתי יחד עם הבמאי נדב בן צור, תחקיר גילה פייסחוב, עורך חוני סטולר, עורכת התוכן קרן גזית. היי. היי רוני. נפשית, את לא יכולה להגיע לכאן? לא יכולה להגיע לשם, הרבה זמן כבר לא הייתי באזור הזה. לא הייתי שם 15 שנה. שנייה, אני אומרת לך איפה אני. אני ואני רוצה שתכווני אותי למקום שבו נפגעת. הטקס הזה הוא על איזושהי קרבה נטושה כזאת. אנחנו כרגע נכנסנו לתוך אזור מיוער. תובילי אותי לאן שאת זוכרת. אנחנו נוסעים על הכביש ועברנו מימין. לאן להמשיך ישר? כן, אתם כאילו אמורים להמשיך ישר עם הכביש. אוקיי. אז אמור להיות איזשהו מבנה כזה, עתיק ישן, לא יודעת איך לקרוא לזה, עם תשוקה כזאת. הנה זה, אימא'לה. הנה. המבנה הזה, כאילו, זוכרת אותו בחושך, בלילה. הוריד אותי מהרכב, ושם חיכו האנשים עם אש. וכאילו עוד קצת למטה יש את המעיין עצמו. אם אני ארד כאן בדרך הפער הזאת, אני אגיע למעיין? כן, המעיין הזה הוא בעצם מעיין שקצת הפכו אותו להיות כמו מקווה כזה. אני זוכרת שהם ניקו אותי בצורה מאוד אלימה. שפשפו אותי, נגעו בי בכל מקום אפשרי ובילו אותי בתוך המים. כאילו בסוף הם הקריבו אותי קורבן, הם הדליקו אש מסביבי, ובסוף הם קברו אותי. טוב, מאיפה נתחיל? אני שואלת את עצמי מאיפה נתחיל לספר סיפור שכל כך קשה לשמוע אותו. אני מבחינתי עד גיל 20 חייתי חיים די רגילים. עד שהמצב הנפשי שלי הידרדר, התחילו התקפי חרדה והתחילו מחשבות אובדניות והתחלתי לפגוע בעצמי, וכאילו לא היה לזה שום הסבר. בטיפול הראשון עם הפסיכולוגית שלי, היא שאלה אותי אם עברתי פגיעה מינית. ומבחינתי התשובה הייתה לא חד משמעי. אבל התחילו להיות לי טיקים, כאילו הגוף שלי היה קופץ. צחקנו על זה, כאילו עם החברות בשירות לאומי, זה היה בדיחה כאילו שאני מפרקסת לפני השינה כזה. פתאום התחילו להופיע פלשבקים
אני נזכרת ומבינה שבעצם הסיפור התחיל בגיל 4. הסיפורים שאת עומדת לספר לי, זה סיפורים שאת זוכרת לאורך כל החיים? לא. בגיל 30, ממש הם התחילו ככה להישפך החוצה. בת כמה היית כשנפגעת? הייתי בת 3 ו8 חודשים. ושם גם ננעלה הקופסה של הזיכרונות? היא ננעלה ממש הרמטית, כמעט לגמרי. ונפתחה 26 שנה אחר כך. נכון. לפני 10 שנים, אם היית שואלת אותי בכלל על עצמי ועל המשפחה שלי ועל החיים שלי, אז הייתי מספרת לך שהייתה לי ילדות נפלאה, שהיו לי הורים נפלאים. מה שנקרא נורמטיבית. כן, נורמטיבית. הייתי תלמידה מצטיינת בבית ספר, פופולרית, אהובה מאוד על החברות שלי. היה לי את כל מה שצריך כדי לגדול. אבל לפני 10 שנים, הגוף שלי מסמן לי שמשהו לא בסדר. וככה נראה לי המסע שלי מתחיל. אני צוללת לתוך הלא מודע של עצמי, לתוך כל מה שהדחקתי. זה כמו מורד מחילת הארנב, שאת פותחת דלת אחת ואת לא יודעת מה עוד תגלי. ומה שאני מתחילה לדעת זה כל כך נורא, שאני ממש רוצה לסגור את הדלת הזאת. אבל דלת שפתחת את כבר לא יכולה לסגור. לא היה להן שם וגם לא הסבר למסע הנפשי הכבד שהן נושאות שנים בינן לבין עצמן. גם לא כשהזיכרונות מילדותן המוקדמת התחילו להתפרץ החוצה. מעשי אונס מרובי משתתפים, קשירות, עינויים, הטבעות, אלימות קשה, מצלמות שמתעדות את האירועים וחומרים שמוזרקים להן לגוף. אפילו עבורן, הזיכרונות היו קיצוניים והזויים מדי, אבל משהו אחד שקורה נותן לפתע תוקף ממשי ומגלה להן שהן לא לבד. בתוקף העבודה שלי נפגשתי עם הרבה מאוד נשים פגועות מינית, שעברו דברים מאוד קשים, שמעתי המון סיפורים. אחת הנעזרות שבעמותה אמרה לי שהיא נפגעה מינית. זו הייתה פגיעה פדופילית, מאורגנת, עם מלמולים של תפילות, עם תיאור של איזה מקום מסוים שלקחו אותה. עשו לה איזשהו סוג של הפלה. לא הצלחתי להאמין לה, לא הצלחתי. זה היה משהו שאני לא יכולה לקחת אותו כאמת. לפעמים נשים במצבי קצה, שעברו פגיעות מיניות, יכולות להגיע לגלישות פסיכוטיות, זה כנראה שם. וכעבור כמה שנים הגיעה עדות דומה מהאזור. האינסטינקט הראשון היה, לא יכול להיות. לא יכול להיות. והחלטתי ככה, בשיטת מצליח, אני אפרסם על זה איזשהו פוסט, מישהו שמע, משהו, מכיר, יודע על האזור, על פגיעות מאורגנות בילדים. ופתאום הגיעו אליי עשרות נשים שרצו לספר לי על ילדות שהיו בה פגיעות מאורגנות. והם סיפרו פחות או יותר את אותו דבר, בלי להכיר אחת את השנייה. אני אגיד לך שהרבה מאוד נפגעות מתקשות לתאר במילים, אז הן מעדיפות לצייר. ומה שמעניין זה שהציורים חוזרים על עצמם גם כן. איזו דרך לבטא ולספר את הבלתי ניתן לסיפור. אני בחיים לא הייתי מספר את הסיפור שלי אם לא הייתי רואה את הפוסט ההוא בפייסבוק. ואם לא הייתי מבינה שאני לא לבד.
זה היה קרש הצלה בשבילי. פתאום את שומעת עוד קולות ועוד בנות שמספרות את אותם דברים שאת זוכרת. אז כנראה שאני לא משוגעת. ככל שאני יודעת שיש יותר בנות באזור שאני גדלתי בו, כשאני זוכרת שבפגיעות מסוימות יש לא מעט ילדות וילדים. ביחד איתך בחדר. כן. זה כאילו מאשר, מתקף לי אישית שזה קרה. עוד ועוד נשים פונות בעקבות הפוסט בפייסבוק, והן ממגזרים ומקומות שונים בארץ. אבל מה שהופך את הזיכרונות המזוויעים לסיפור אחד שהופך קשה להכחשה, היא העובדה שחלק מהן מגיעות ממש מאותו אזור, מגוש עציון. הערב, 5 מהן יושבות מול המצלמה ומדברות איתנו. ולמרות שרובן לא הכירו אחת את השנייה, בסיפורים שלהן יש הרבה מהמשותף. הן בערך באותו הגיל, מתארות את אותם המקומות שבהם התרחשו הזוועות, מזכירות לעתים את אותן הדמויות, ובעיקר חולקות זיכרונות קשים. כמה זמן לא היית כאן? 12 שנה. סדר גודל של 12 שנה לא הייתי כאן. יפה פה. מאוד. כמעט לא מסתדר עם זה דיסוננס קשוח מאוד. אנחנו בעצם נוסעות בעקבות הזיכרון שלך. כן. בגיל 30 ילדתי את הבת שלי, וחודש אחרי הלידה ממש התחילו להיפתח זיכרונות כמו סרט ממש. לא הייתה לי הבנה של מי הזיכרונות האלה, מי זו הילדה הזו, מי אלה האנשים האלה, מה אלה הסיטואציות, מה אלה המקומות. שום דבר לא היה מחובר לשום דבר שהכרתי באופן מודע. אני זוכרת את עצמי יושבת ומשחקת בקוביות, בבית שאני לא מזהה. צמוד אליי גבר כלשהו שאני לא מזהה. מלפניי עוד דמות של אישה שאני יודעת שהיא שם. פשוט ידעתי שמשהו לא בסדר בתמונה הזאת, ואני עוד לא יודעת מה. ואני שאלתי את אבא שלי, אבא, תגיד, יכול להיות שהייתי באיזשהו בית, אני זוכרת 2 אנשים, ניסיתי להצמיד את זה למשהו. ואז הוא אמר לי, כן, בטח, לקראת הלידה של אחותך. את היית אצל הזוג חברים שלנו במשך בערך חודש. מה אנחנו מחפשות בעצם? יכול להיות שעוד מעט תהיה לנו מצד שמאל גן שעשועים. אני חושבת. הנה הגן שעשועים. זה נשאר כמו שזה היה. נשאר כמו שזה היה. וכאן כל התיאור המזעזע קורה. כן. אז כשאת בת 4, ההורים שלך מביאים אותך לזוג חברים שלהם שישמרו עלייך למשך חודש? הם בעצם שומרים עליי כל זמן שאבא שלי צריך ללוות את אמא שלי בשמירת ההיריון שלה בבית חולים לקראת לידה. כשאני פוגשת אותם, בפעם הראשונה אנחנו נפגשים בגן שעשועים. עדיין 2 ההורים שלי נמצאים. אמא שלי עם בטן גדולה של הריון ועוד לא התאשפזה. ושם בגן שעשועים הוא צעד אותי לראשונה. בזמן שאשתו משוחחת עם ההורים שלי במרחק מה, היא מאוד מעסיקה אותם. הפוגע מגיע אליי, ואני זוכרת שהוא קולט אותי והוא ננעל עליי. כאן זה היה המתחם עצמו, כאילו פה הייתה גם קרוסלה, עכשיו היא לא פה. פה היו המתקנים, ולפה הוא לקח אותי, ממש פה. הוא בעצם אונס אותי פעם ראשונה, מתחיל לשחק בי. כן, זה לכיוון הזה, בדיוק, כאן הוא אנס אותי, ממש כאן. ככה כשיש הורים וילדים מסביב? היה משהו שהסתיר אותי על כפל קרקע או חומה. את יודעת, אם אנחנו עומדות שם, אז אי אפשר לראות, כי הזווית היא כזאת.
והם שם, והם שם. הנה, הם אומרים להשכיב אותי על הקרקע. הכל הגיוני, הכל מתיישב בדיוק. וכל מקום שאנחנו דורכות בו, אני מרגישה את התיקוף של הדבר הזה. זה קרה, זה קרה, זה קרה. ואז הוא מהר ככה, מרים אותי, מארגן אותי מהר, חוזרים אל ההורים שלי, והם קובעים שניפגש מחר, כדי שאני אתרגל לבית שלהם ואליהם. למשל, בסיטואציה שאני יושבת ומשחקת בקוביות, הפוגע, הוא היה צמוד מאחוריי והחדיר אצבעות תחת לבגד שלי. האישה של הפוגע קלטה מה קורה, אז היא מגיעה וסותרת לי וצועקת עליי. שאני מלוכלכת, שאני זונה, שזה אשמתי, שזה מגיע לי. יש ילד אחד, הבן המכור שלהם, ובחלק מהאירועים הוא הוכרח לקחת חלק ולפגוע בי בעצמו. אבא שלו נותן לו הוראות. גם הוא ילד בן 4. כן. הוא צורף להרבה מאוד מהאירועים, מה שבעצם הכין את השטח לאירועים הרבה משתתפים. זה כמעט בלתי נתפס, אבל מה שנשמע עוד מעט תואם לעדויות שמעכשיו ילכו והצטברו מצד נשים נוספות. אירועים מיניים קשים, בהם מתכנסים באופן מאורגן, לא אדם אחד וגם לא שניים. האירוע הראשון שאני זוכרת שהוא כזה, הוא לוקח אותי, הפוגע, מגיעים ליער, אני קולטת שמשהו לא בסדר, ובדרך אני מנסה לברוח. הוא נותן לי קצת לברוח, ואז רץ ותופס אותי, ואז עוד פעם, רץ ותופס אותי, ואז עוד פעם, ונקרע מצחוק, מתפוצץ מצחוק. אזור של היער, זה בעצם איפה שהיה הטקס שבו הם קברו אותי. וזוכרת יער מן העבר השני. עכשיו אני בחשש שמה, אולי פתאום אין שם יער? אבל זה הכיוון שזכרתי, הכיוון הוא לשם, כאילו צפון-מזרח, זה הכיוון שזכרתי. הנה מתחיל יער, כאילו הנה, פה כבר כל החורש. אמרתי שיהיה פה חור, הנה העצים, זה האזור. זה האזור. בוודאות זה האזור. לפה, לקח אותי. זה ממש פה, זה פה, ממש פה, זה. כאן? כן, חד משמעית. אנחנו מגיעים, ואני מגלה בור חפור באדמה, קטן, יש מעדר ליד, זה כבר מוכן כשאני באה. ואז אני מזהה שיש עוד אנשים ליד, בערך 10, סדר גודל. הם לבושים כולם שחורים, והם כבר מסודרים במעגל סביב הקבר הזה. ואז הוא אונס אותי, הוא אומר משפטים תוך כדי שאני לא מבינה. נשמעים לי כמו שפה אחרת, ג'יבריש. הם עונים לו, ואונס אותי באגרסיביות מאוד גדולה, תוך כדי שהוא מכה אותי. הוא לוקח אותי אל הבור הזה, מקפל אותי פנימה, וצועק עליי. ואז הרגע הבא שאני זוכרת, יד על הפנים שלי, מפנה את האפר, ואז אני מזהה שזאת האישה שלו, של הפוגע. היא שולפת אותי החוצה, וכזה מעיפה לי את האפר מהפנים, ואומרת לי, איזה משחק כיף, שיחקנו פה. איזה משחק כיף זה היה. בעצם מאז, אותו זיכרון, לא באת לראות שזה באמת אמיתי, שזה לא, שזה קרה. להפך, אמרתי, בשום פנים ואופן, אני לא מתקרבת למקום הזה. כשבאנו לפה בדרך, אמרתי לעצמי, את הולכת לאסוף אותה. לאסוף את מי? את הילדה את הילדה, את הולכת לאסוף אותה משם. וזאת אני, עכשיו, הנה, זהו, באתי, הגעתי אלייך. הגעתי לקחת אותך. הגעתי לעצמך. הרבה שנים היו צריכות לעבור כדי שזה יקרה. המון. כן.
ספרי לי קצת על המקום שגדלת בו, על המשפחה שלך. גדלתי במשפחה די גדולה, ביישוב דתי, כאילו יישוב נורמטיבי לגמרי. וגם המשפחה שלך. כן, משפחה מאוד מוערכת. ההורים שלי מספרים שהייתי ילדה מאוד שמחה ואנרגטית, עד שפתאום זה השתנה. אני זוכרת את עצמי בוכה המון, הייתי חוזרת מבית ספר ובוכה, הייתי בוכה בבית ספר, הייתי בוכה בבני עקיבא, הייתי בוכה בכל מקום. זה בגדול מה שאני זוכרת. הדרך שלי להירדם בלילה הייתה לדמיין את עצמי בסיטואציות זוועתיות. והייתי מדמיינת שחוטפים אותי, שהורגים אותי, שקושרים אותי, שאונסים אותי. דברים כאלה שכאילו לא הבנתי מאיפה הם הגיעו. אחר כך הבנתי שזה לא דמיונות, זה זיכרונות. תכניסי אותי לתוך העולם הזה. זכורים לי אירועים שלוקחים אותי אל החדר של הרב, והוא מושיב אותי על הברכיים שלו ומסביר לי שמעכשיו הגוף שלי לא שייך רק לי, ויש לו תפקיד, ואונס אותי. זה קרה המון פעמים. ויש מקרים שזה הרבה אנשים. וכל הדבר הזה מתחת לאף של ההורים שלך? בוא נגיד את הבן אדם שהביא אותי לשם, ההורים שלי מכירים היטב, הם סמכו עליו. בן משפחה. היו לילות שישנתי אצלו. ולקחו אותי משם לטקסים, לקחו אותי משם לדברים רעים מאוד. זה אירועים שיש בהם 9-10 אנשים לפחות. אירועים שמתקיימים בכל מיני מקומות. בית כנסת, יער, בית קברות. אני זוכרת שלקחו אותי לאיזה חדר של נגריה שאני יודעת בגלל מה שאני רואה מסביב. אני קשורה לאיזה שולחן, מסביבי עומדים אנשים מבוגרים במעגל, מחזיקים ידיים, מתפללים איזה תפילה, מברכים ברכות. אני זוכרת שהזריקו לי משהו, ואז התיאור שלי למה שאני מרגישה כילדה זה שאני כמו ענן. ואז יש כל מיני דברים שהם עושים. הם פוצעים אותי, הם קורעים ממני את הבגדים ושורפים אותם, הם לוקחים את האפר ומכניסים לי לתוך הפה וחונקים אותי, והרב מדבר דרך הגוף שלי עם השם. הוא מכניס יד אחת לתוך הגרון שלי ויד אחת לתוך איבר המין ומדבר עם השם, מקבל נבואה. ואז הם אונסים אותי אחד אחרי השני. קיבלתי עונשים על חוסר שיתוף פעולה, וחוץ מזה שאף אחד לא יאמין לך, ואף אחד בעולם לא יאהב אותך, ואת רעה ואת מקולקלת, כאילו את תהרסי את העולם. אם לא יעשו את הטקסים האלה שמתקנים אותי, אז העולם יחרב, כאילו על כתפיים של ילדה בת 4. וזה התורה אמרה. וילדה דתייה קטנה, תמימה, אם זה התורה אמרה, אז התורה אמרה. לא מעט פעמים זה נגמר בזה שהם זורקים אותי לאיזה חדר אחר, ואז אני שומעת שזה קורה לעוד ילד. בתוך הקבוצה היה גם רופא. איך את יודעת? אני יודעת שלקחו לי דם בצורה שלוקחים בדם לבדיקות דם. היה מי שחבש, חיטה. את יודעת שכששומעים את הסיפור הזה, את הסיפורים האלה, קשה לתפוס אותם. זה נשמע... זה נשמע הזוי. זה נשמע לא נורמלי, זה נשמע לא הגיוני. אני יודעת. זה חלק מהבעיה. הנגרייה הזו, שמופיעה בסיפור של א' כמקום שבו מתרחשות הזוועות, חוזרת בסיפורים של לפחות 4 נשים שהעידו, 3 מהן כאן מול המצלמה. כולן זוכרות את הנגרייה, כולן מתארות את אותה תפאורה ברקע. שנים היא עמדה שם,
אבל כשהגענו לחפש אותה, גילינו שלפני מספר שנים נהרסה. יש אירוע אחד במין סוג של הנגר כזה. חלל עבודה, יש בו דברים ממתכת ועצים. נגריה? כן. ויש שם כבר בפנים הרבה מאוד גברים. וגם זה קורה כשאת בת 4. כן. יש שם עוד ילדה צעירה ממני, ממש פעוטה, היא סביב גיל 2. הם משכיבים את הילדה על קרטון פרוס על הרצפה, ואותי ככה בסמוך אליה. יש מזרק, אני זוכרת את דקירה, יש את כאילו מנהל הטקס, אני רואה אותו בלי בגדים, קורע מלאי, אני מוחזקת בארבע הגפיים שלי, הוא אומר איזשהו משפט, הם כולם חוזרים על המשפט, ואז הוא מתחיל לאנוס אותי, ואז זהו, החומר משפיע עליי. ואני רק בעצם מתחילה להתעורר מהכאבים האלה באגן. והנה אישה נוספת שלא מכירה את קודמותיה, ובכל זאת מדברת על אותו המקום בדיוק. היא התגוררה שנים באזור גוש עציון, גידלה שם את ילדיה, עד השבר שקרע את משפחתה. הבת שלי הגדולה, שבערך 10 שנים סבלה מהמון המון המון קשיים נפשיים, היא לא זכרה שום תקיפה. ופתאום היא מתחילה להיזכר. אנחנו נוסעות לסיני ביחד והיא נזכרת, ואנחנו נוסעות לאילת ביחד והיא נזכרת, וכל פעם קורה עוד זיכרון. היה לה פלשבקים נוראיים, ולאט לאט עולה סיפור שהיא נפגעה מינית באיזושהי פגיעה קבוצתית. היא זכרה 6 גברים. היא אמרה שזה התנהל כמו הצגה שיש לכל אחד תפקיד, ושהם יודעים את התפקידים. היה שם קשירה, הייתה שם הזרקה, ושזה כולל אונס מלא. היא זכרת שזה היה בנגריה של היישוב. אני חושבת שמאותו רגע אני כאילו בלעתי את הלשון, ואיזה חודש לא יכולתי לדבר בכלל. היא לא מאשימה אותך על זה? בוודאי שהיא מאשימה אותי בזה, ובצדק. זאת אומרת, אני לא הגנתי עליה. היא אולי לא הגנה עליה בזמן אמת, אבל מרגע שהבת מספרת הכל ומשתפת בפרטים הרבים שהיא זוכרת, היא מחליטה שהפעם היא חייבת לפעול. היא פונה לראשי היישוב שבו זה קרה, ומגיעה עם שמות של תושבים שהבת שלה מתארת שפגעו בה. אני כן אמרתי את השמות. ואמרתי למי שאחראי על הקהילה את השמות, ולראש המועצה, ולרווחה, ולרבנים של הרבנים האלה. וכולם עונים לך את אותה תשובה? תתחיל למשטרה, תביאו הוכחות. וב-2020 היא מגישה תלונה במשטרה? כן. היא הגישה עדות מאוד מאוד ארוכה, שאמרו שהיא מאוד קוהרנטית, והבטיחו לה שתוך 24 שעות עוצרים אותם. אבל כל מה שניסינו, כולל להגיע עד מפכ"ל המשטרה, לא עזר. אז זה כבר לא היה תלונה אחת, זה כבר היה 2. כלומר, הבת שלך ומי עוד? עוד בחורה מאותו יישוב עם אותו סיפור בדיוק. היא ציינה את המקווה ואת הנגריה. ומה קרה עם חקירה? סגרו את כל התיקים. התיקים נסגרים מחוסר אשמה. במשטרה לא מוצאים ביסוס ולא ראיות לעדויות החריגות האלה. כך, אף אחד לא שם לב לתלונות ולסיפורים הדומים שקורים במקומות אחרים. יש כאן את העניין של ריבוי עדויות. נשים שלא מכירות אחת את השנייה, מספרות סיפורים זהים, דפוסים זהים. אי אפשר להגיד זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. זאת אומרת, משהו כאן היה, והיה חמור מאוד. תיאורים שממלמלים תפילות, פרקטיקות סדיסטיות, קשרו אותם, עינו אותם שעות. הם היו צריכות לפגוע אחת בשנייה. היה תיאור שחזר על עצמו של קבורה בחיים. היה טבעות במים. לא עדות אחת ולא 2 זוכרות רופאים. חלק טענו שהתפקיד של הרופאים זה לפקח על התהליך, לראות שהן לא מתות, וחלק אמרו שהתפקיד שלהם זה להשתמש בחומרים, להזריק. למשל, הנגריה הזאת שהוזכרה, שכמה עדויות דיברו עליה, כמקום שהיו שם פגיעות.
וכולן כמעט טענו שהם צולמו, שהיה אישו עם מצלמה. וזה תהליך שאני חושבת שכל מי שהתעסק בדבר הזה עבר אותו. לא יכול להיות, שטויות מוחלטות, אני כבר לא יכול להגיד שלא. בשעה שבמשטרה לא מבינים את האירוע, ארגוני הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית ואנשי הטיפול דווקא הולכים ונחשפים אליו, ובמיוחד אלה שמכירים מקרוב את הקהילות מהן מגיעות חלק מהנפגעות. אני רבנית. בשנים האחרונות ייסדתי עמותה בשם בית דינה, שהיא עמותה שמתעסקת בסביבה של הנפגעות והנפגעים. מתי את נחשפת בפעם הראשונה לפגיעות מסוג פגיעות טקסיות? הפעם הראשונה לפני שאני יודעת איך קוראים לזה. מגיעה אישה, והיא מתחילה לספר סיפור, והיא מספרת כל מיני דברים שעוד לא שמעתי. את אומרת לעצמך, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. אנשים לא מתנהגים ככה. ואחר כך מגיעה עוד מישהי שקשורה אליה בקשר משפחתי, מספרת סיפור דומה, ולפני 3 חודשים מגיעה עוד מישהי, גם מה שהיא סיפרה. להגיד נורא זה לוותר על מה שהיה שם. זה היה כמו הגיהנום בהתגלמותו. קודם כל זה שבר אותי. זה היה... אני אגיד שאפילו עם 10% מזה היה במציאות ממש, זה מה שבשפה ובהבנות שלי אני קוראת לו סדום ועמורה. ראיתי בעיניי דברים על הגוף שלה שאני לא רוצה לספר פה, אבל זה ברור לי שזה סוג פגיעות שאני לא מכירה כמוהם. ואני מכירה. לא ראיתי דבר כזה. לא ראיתי. לא שמעתי כאלה סיפורים. מה הן מתארות לך? כל מיני אלמנטים מאוד מפחידים, מאוד מאיימים, סכינים, קברים, בית קברות, וגם כאבי תופת, זאת אומרת, מכאיבים מאוד מאוד מאוד. ואני אומרת, גם אם זה אובייקטיבית, לא כל מה שהיא מספרת היה, הרי מה שהיא מספרת מעיד בעיניי על פגיעה מסדר גודל נוראי. נוראי. יותר מ-30 שנה שאני מטפל בדברים האלה, אני יודע שזה קיים. זו תופעה קיימת. בהתחלה קשה לך להאמין בכלל, אבל כשאתה שומע שהסיפור הוא עקבי והבן אדם הוא אינטליגנטי, נורא סובל, אבל ברור שהיא יודעת על מה היא מדברת. הדברים מוזרים, אבל היא לא מוזרה. ישבתי עם מטופלות שרצו שיש שם למה שהם עברו. אנשים אומרים, טראומה, פוסט-טראומה, קומפלקס טראומה, טראומה מורכבת. זה הכל לא תופס את מה שהם עברו. רק לפני 5 שנים ואחרי עשרות עדויות דומות, נותנים אנשי המקצוע את השם, פגיעות טקסיות. טקסיות במובן הריטואלי של המילה, כלומר אירועים רבי משתתפים שחוזרים על עצמם עם אלמנטים דומים ובצורה מאורגנת. הדברים שעברנו לא היה מילים, לא היה אפשר לשאת אותם. ופתאום יש שם לכל הזוועות שעברתי. וכשיש לזה שם, אז אפשר לשאת את זה פתאום בעולם. פגיעות טקסיות. שאני מרגישה שזה שומר עליי. שבשני מילים אני יכולה להגיד, עברתי זוועות, אני לא משוגעת. גם היא גדלה באותו האזור, גם על חייה העיב במשך שנים צל גדול של זיכרונות. בשנים האחרונות היא נחשפה לסיפורים של כמה מבני משפחתה, והבינה שמה שהיא זוכרת מילדותה קרה גם להם, מופרע ככל שזה יישמע. יש תאריכים שבהם הטקסים האלה קורים יותר? כן.
חגים וימים טובים, שבתות. וזה נמשך שנים? כן. כמות האירועים בלתי נתפסת. אני לא מדברת רק על הטקסים, אני מדברת גם על הפגיעות שמתרחשות. הרבה מאוד אנשים פוגעים בי. כאילו יש איזו הרגשה שיודעים שמותר. כל דבר שנראה מוגזם או מטורף או הזוי או הפוך, הם השתמשו בו. זה דברים שהדעת לא מסוגלת לעלות. באחד הזיכרונות יש איזשהו טקס דתי, מוציאים אותי מהחלון בלילה. אני מרגישה את הקור. יש שם סביבי אנשים מהמשפחה שלי וגם לא, ומבצעים בי איזושהי פציעה זה קורה בבית כנסת. זה משהו שכאילו הוא הפוך מכל מה שחונכתי או גדלתי, או כאילו בית כנסת זה מקום טוב, ומה שעשו לי היה רע מאוד. בת כמה היית? אני ילדה צעירה. והמעשים הם נהיים יותר ויותר קשים. בין האנשים האלה היה אנשים שמאוד מבינים במוח ובנפש. היה שם פסיכיאטרים, היה שם רופאים. שאת מכירה אישית? שאני מכירה אישית. אנשים שמבינים טוב מאוד איך המוח והנפש של בן אדם עובדים. והיו להם כל מיני טכניקות לשחק לי בתודעה. איך עושים את זה? ברגע שאני רואה אנשים שהם רבנים, שהם מכירים את התורה היטב על בוריה, והם מבצעים איזשהו טקס שמעבירים אותי באש, אז אני לא יכולה להאמין למה שקורה. אני לא יכולה להאמין לזה. מנסה להבין איפה ההורים שלי היו כשזה קרה. ואז מתחיל המסע של מורד מחילת הארנב. ובמסע הזה אני פותחת את הדלת ואני מיד סוגרת, כי זה מפחיד. כשהדלת נפתחת בכל זאת, היא מגלה מאחוריה זיכרונות שכוללים את ההורים שלה ובני משפחה נוספים שלקחו חלק בפגיעות. בניסיון לאשר את הדברים, היא מתקשרת לחברה טובה. חברה מאוד מאוד קרובה מספרת לי בטלפון שהיא נפגעה בצורה קשה מהמון אנשים, שגם אני מכירה. ההורים שלה פגעו בה. אבא שלי פגע בה. ושהפגיעות מאבא שלי היו מהקשות ביותר. ואני מאמינה לה ישר. אני יודעת שזה נכון, אין לי ספק. אם את נהיה אצלך בעצם תהליך של היזכרות? כן. פתאום חלומות כאלה. ובחלומות, כאילו, הדברים הכי קשים עולים, כי גם אין פילטרים. יש חלום אחד שבו אבא שלי אונס אותי. יש חלום אחד שאני שוכבת ומסביבי יש קבוצה של גברים שמדגדגים אותי בצורה מאוד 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 לא נעימה. ואז בתוך החלום אני אומרת לעצמי, זאת פגיעה מינית. ואני כבר בשלב שאני יותר מאמינה לעצמי. אני לא מוכנה להדחיק. לא הייתי יכולה להמציא את הפרטים האלה, כאילו זה ברמה שגם אני לפעמים מתפעמת מהיצירתיות של אבא שלי. את יכולה לספר לי עד כמה שאפשר מה קרה באירוע שאת זוכרת? חברה הייתה שם, ומישהי נוספת הייתה. שלושתכן ביחד עם אבא שלך? כן. הוא ביים אותנו, הוא גרם לנו לפגוע אחד בשני. והוא נהנה להסתכל. הוא ממש לקח את הזמן. ברור שזה קרה סביבנו, ואנשים שמאוד קרובים לנו היו מעורבים. באופן עמוק בדבר הזה, זה קרה. זה קרה למרות שהייתי מאוד רוצה שלא. בעצם אני מבינה שיש פה איזושהי תופעה כזאת גם יותר רחבה. חלק מהאנשים איתן דיברנו חזרו על אותו הסיפור, והוא קשה במיוחד. א' מתארת לנו אותו, והוא נשמע כאילו נלקח מסרט אימה של ממש. הם לקחו אותי מבית ספר, באמצע היום, לבית שנמצא לא רחוק, וזוכרת את עצמי קשורה לאיזה עמוד שנמצא שם בחדר, בלי בגדים, ומסביבי עוד בנות באותה סיטואציה,
מגיעים אנשים, בוחנים אותנו, והם יכולים לעשות מה שהם רוצים עם הילדה שהם לקחו. היום אני גולשת לזיכרונות, להתקפים, לפלשבקים, כאילו... הרבה מההתקפים שאני חווה היום מחזירים אותי להיות ילדה. ופשוט הגוף שלי שם חווה את מה שהיה. אמרת לי שהקלטתם התקפים כאלה, יש לך דוגמה כזו? יש כאילו את ההקלטה. הוא גם שואל אותי בת כמה אני הרבה פעמים. כדי למקם אותך. כן. הנה. למה את לא רוצה? אף פעם לעולם לא רוצה ללכת לבית הספר. לא רוצה, לא! למה את לא רוצה ללכת? לא רוצה ללכת כוחותי בבית הספר. ואת לא רוצה ללכת לשיעור הזה יותר. באיזה כיתה את? בכיתה ג'. כיתה ג'. רוצה לחשך בבית. אני מפחדת. למה ממה את מפחדת? יעשו לך גויים. כל הזמן עושים לך גויים. בכל מיני מקומות כל הזמן עושים לך גויים. אפשר להירגע. המטפלת שלי הרבה פעמים אומרת לי, תחזרי אחורה, תחבקי את הילדה הזאת, תקשיבי לה. קשה לי לעשות את זה. חיבוק לילדה שהן היו לא מספיק עבור כולן. כדי לסגור מעגל עם מה שקרה, יש גם מי שניסו להתמודד עם הפוגעים שלהן. הגשת תלונה במשטרה? נכון. ספציפית נגד הפוגע ואשתו? נכון. הם מוזמנים לחקירה? לא הוזמנו לחקירה. הודיעו לי אחרי שנה שהתלונה נסגרה, ואז אמרתי, טוב, אני במסגרת תיקוף הזיכרונות שלי ואישוש האמת, החלטתי שאני הולכת לדבר איתה על זה. אני הולכת אל הבית שלהם. 26 שנה אחרי את הולכת לדבר איתה? אני הולכת לדבר איתה, כן. אני רואה אותה מרחוק ורעדתי, עוד בלי לראות את הפנים שלה. והיא נכנסה לבית שלהם. זאת הייתה היא. ואז נכנסתי אחריה. לבוא תאונה עם זיכרונות כל כך קשים, למקום שבו את זוכרת שבוצעו בך פגיעות כאלה, ולהעיז לדפוק על הדלת של מי שעשתה את זה? זה מה שקורה? זה מה שקורה. שלום. את זכור מזל? את מאוד מאוד מוכרת לו? כן. שלום. שלום. מלא שהיום. נכון. אנחנו פשוט באנו, קפצנו בקט חברים. אז הגענו לבקר אותנו. את פה בהתערלן ואני אצלם כבר. יצא זהו, אז אבא שלי ככה... אמר, אמא, תבואי לניסויים. אני חייבת להגיד לכם שהיית פה בבית. כן, באמת? כן. נולדה, במשך חודש. וואו. כן, אני זוכרת, בטח אני זוכרת אותה. בטח אני זוכרת אותה. כן. את זוכרת משהו ממני מאז? כן, אני זוכרת את פעם ואתם הייתם איתנו משהו בגן שעשועים, אני זוכרת. אני זוכרת אותי משחקת בסלון שלכם. אני זוכרת. באמת, ישבת פה. כן, זה ממש קטע. וואו. את זוכרת עוד דברים שהיו אז? קשורים לדברים שהוא עשתה בי? לא. אף פעם לא היה שום דבר בכיוון הזה. שום דבר. הוא אנס אותי פה בבית. הוא אנס אותי במשרד. הוא התעלל בי ממש. לא מסתדר לי. בכלל, וגם המקלט זה מקום שאנשים עוברים שם. נכון, אבל אל תדע, הוציא דברים מהארון, קשר לי את הידיים לכיסא, והכניס דברים. אני זוכרת אותו פה בסלון, יושב מאחוריי ואז נוגע בי.
ואני אגיד לך סתם את זה, אני זוכרת שאת הפסקת אותו, זאת אומרת, הוא הספיק שאת התקרבת. הדברים שהוא עשה חמורים ממש. אני אומרת לך, אף פעם שום דבר, שום כיוון, שום רמז, שום דבר לא היה קשור אליו. היה לנו סיפור פה מישהו אחר שכנראה היו לו דברים עם בנים, עם ילדים, או נוער וכולי. וברגע שעלינו על זה, הוצאנו אותו מפה ודאגנו שהוא יקבל טיפול וכולי. אני זוכרת שאמרת לו לעשות לי אמבטיה, ונכנסת לאמבטיה, והתעלל בי, ואת לא שמת לב לכלום. שום דבר. אין אפשרות לעשות דבר כזה כשאני בבית. הוא הוציא אותי מוקדם מהגן, תפס אותי ביד ולקח אותי לפה, והכניס אותי לחדר השינה שלכם. זרק אותי על המיטה, ואנס אותי וחנק אותי, וגרם לי לאבד הכרה, וגרם לי להתעורר, והכה אותי. ואז אני זוכרת שהדלת נפתחה, ואני זוכרת אותך בכניסה. אני זוכרת... לא יכול להיות? לא, ממש לא. אם הייתי רואה דבר כזה, הייתי זורקת אותו מהבית. אני זוכרת אותך נכנסת, אני זוכרת אותך מאוד כועסת עליו, אני זוכרת אותו מפסיק ברגע שהוא ראה אותך. לא יכול להיות. הבנתי. וזה שאחר כך הענשת אותי גם לא יכול להיות? לא יכול להיות? כן? לא? זה שהצלחת לי בחגורה לא יכול להיות? לא, ממש לא. או הצבעת אותי ליד הקיר במטבח. ואת זוכרת אותי הופעת? אני זוכרת אותך. אני לא יודעת מה להגיד לך. מה עם לבקש סליחה? יום כיפור? בואי נגיד ככה. ברור לי שאני מאמינה לך שאלה הזיכרונות שאת חיה איתן. כן. אם הזיכרונות שלך נכונים, אז זה ברור שאני צריכה לבקש ממך סליחה, ואני מבקשת סליחה. אם זה נכון, ברור שמגיע לך, וסליחה מכל הלב. כן. וואו. כל הפרטים שאת אומרת, כל דבר לא קיים אצלי. מבינה, אבל זה קיים, זה היה קיים, וזה קיים עדיין. זה קיים. פשוט הרגשתי ככה לרגע אחד שמן הראוי שדבר הזה יצא לאור. יצאתי שם מהבית וכולי עם דפיקות לב והכל. זה היה ככה המסמר האחרון בניצה שהייתי צריכה עבור עצמי. כי מבחינתך האירוע הזה, היה בו תיקוף? היה בו תיקוף. חד משמעית. תגידי, מה עומד מאחורי כל הטקסים האלה? מה המטרה של כל זה בעצם? למה הטקסים האלה מבוצעים? אני לא יודעת. אני זוכרת שהיו מצלמות, ואני גם שאלתי כמה פעמים אם מותר לצלם בשבת. כי שבת, והם הביאו מצלמה, אז איך זה מסתדר? אחד ההסברים שאני נתתי לעצמי שיש מניעים מסחריים מאחורי הדבר הזה. זאת אומרת, יש כאן תעשייה של חומרים פדופיליים, והם צולמו לצורך סחר בבני אדם. לגבות כסף ממישהו שקונה את הסרט, או לסרסר בילדות. אבל אם זה נכון, קרוב לפדי שהיינו רואים איזשהו בדל של סרטון, או איזשהו תיעוד, אם כולן רואות מצלמות באירועים האלה. את יודעת אם יש באיזשהו מקום תיעוד של האירועים האלה? יש לי אינדיקציות שיש תיעוד, כן. תיעוד של הטקסים? כן. כתובת ומקום? כן. כרגע? כן. יש חומרים. שהמשטרה לא הגיעה אליהם? נכון. מידע לגבי התיעוד הגיע לידינו, אבל רק המשטרה היא זו שתוכל באמת לברר האם הפרטים נכונים. הנשים שדיברנו איתן, כמו גם אחרות, לא שתקו. רבות מהן הגישו תלונות כבר לפני שנים. כל התיקים נסגרו. כנגד רופא ששמו חוזר בעדויות השונות, הוגש בעבר כתב אישום בגין תקיפה של ילדה, אבל הוא זוכה כי השופט התרשם שלא הגיוני שרופא במעמדו יעשה מעשה כזה. לאחת המתלוננות אמרו במשטרה כי הצטברו נגד הרופא לא פחות מ7 תלונות של נשים שונות הטוענות כי פגע בהן מינית. עד היום לא נעשה בעניין דבר. אבל בשנה האחרונה משהו השתנה.
הרבה בזכות הכתבה של נועם ברקן בעיתון ישראל היום, שהציפה את התופעה. שמי ידע, ואני נפגעת פגיעות טקסיות. מגיל 7 עד גיל 21, אבא שלי היה מוכר אותי לכל מי שרק רצה. להיות במקום הזה שאני מספרת מה עברתי, כמה סבלתי, ויכול להיות שלא כולם יאמינו. מפחיד אותי. בכנסת מקיימים דיונים בנושא, ובמשטרה מקימים צוות חקירה מיוחד, אליו מגיעות הנפגעות ומגישות תלונות חדשות. נפתחה חקירה בלהב, הצלחנו לשכנע מעט מאוד נשים להגיע ולתת עדות. כמה? אחדות בלבד. למה הן לא מגיעות למשטרה? חלק מפחדות, ממש מפחדות על החיים, בצדק. ממי? מקבלות איומים, מקבלות איומים. פוגעים עדיין נוכחים, כן. גם בזמן שעכשיו אנחנו מדברות, הם מפעילים עליהם את האימה? כן, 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 כן. הגשת תלונה במשטרה? כן. נגד מי התלוננת? נגד אבא שלי. אבל גיליתי בדיעבד שכבר הייתה תלונה עליו במשטרה על פגיעה מינית. הוא נחקר, וזהו. ולנו לא היה מושג. כאילו, לא היה לנו מושג שאנחנו גדלים עם אבא פסיכופת. אבל הלוואי שמישהו היה מציל אותי מוקדם יותר. הייתי בלהב ונתתי עדות מאוד מפורטת. נתתי להם שמות של אנשים, נתתי להם מקומות. כל הפרטים שאני יודעת הם קיבלו ממני. ממש אמרת להם שמות של אנשים שאת זוכרת שהיו חלק מהאירועים? כן. יש עדויות במשטרה עם שמות. אני יודעת שמות, אקטיביסטיות נוספות יודעות שמות, אנחנו יודעות שמות. יש שמות של פוגעים שחוזרים אצל נשים שונות? כן. וזוכרות את הגבר הזה או את האישה הזאת אצלם בטקס? כן. חלק מהדפוסים של הפוגעים זה להתמקם במקום שנפגעות יכולות להגיע אליו להתלונן. להיות באיזשהו צומת שיכול לחסום את התלונות על הדבר הזה. למשל, ועדות מוגנות יישובית. שמות שהוזכרו כפוגעים, לפעמים היו חלק מוועדות מוגנות יישובית בתפקיד זה או אחר. אתה גם פוגע ואתה גם יושב במקום שיכול לסתום את הפה או לשלוט איך המידע דולף החוצה. שימו לב להקלטה שהגיעה לידינו. בשיחה אפשר לשמוע ראש ועדת מוגנות שנגדו הוגשה בעבר תלונה בגין פגיעה מינית, כשהוא מסביר לבת המשפחה של הנפגעת כי מדובר בהמצאה ואין צורך לטפל באירוע. את שואלת מה הייתי עושה אם זה היה הבת שלי? באמת, קודם כל, פעם ראשונה שזו שאלה טובה. ועדיין, אני הבת שלך אומרת לך, אז את לא מחליטה, בסדר, להחריב את העולם ולהרוס אנשים שלמים, משפחות שלמות וילדים שלמים, בגלל שהבת שלך אומרת לך. ואת מבינה שיש לה איזשהו קושי או איזושהי בעיה. צריך למצוא את הפתרון במקומות אחרים, ולא במקומות של, לא יודע מה. ואת שואלת ואת בודקת אנשי מקצוע וכולי, ואומרים לך אנשי מקצוע גם זה לא המשטרה. והנה התכתבות בין ראש ועדת המוגנות לאם שהתאמתה איתו, ובה הוא ממשיך להסביר לה שהתלונה היא המצאה מוחלטת. ואני שוב שואלת, למה פגעת בה ככה? מצוין, תמשיכי להראות לכולם כמה את מטורפת. אין שני צדדים הפוכים, זה רק בעולם הדמיוני שלך, שכתב ספר דמיוני, פנטזיונרי וחולני על קט בן הגריה. גם בעדויות אחרות מופיעים שמות של פוגעים שמעורבים בפעילות של שמירת מוגנות במקומות שונים. זה הברירת מחדל של קהילה מהמון סיבות להשתיק. המון פעמים אני רואה שגם קהילות, נקרא להם טובות באמת, אנשים טובים, הם לא אומרים בואו נשתיק, אבל הם משתיקים. כי בעלי סמכות שסמכנו עליהם כולנו, שהם מנהיגים, שהם מורים, שהם רבנים, כאילו אנשי רוח, כל מיני, הם מטפלים, הם פתאום פוגעים. ואנחנו מדברות בין היתר גם על יישוב מסוים שאת עושה בו עבודה, ובדיוק אירועים כאלה קורים בו. כן, אני אומרת, אל תיתנו לו שום תפקיד ציבורי, כולל לא להיות חזן, כולל לא לעלות לברכת כהנים, וזה לא ברור לקהילות. את רוצה להשפיל אותו? את רוצה לפגוע במשפחה שלו? ואני שואלת, אני פוגעת? אני קודם כל עם הנפגעות, עם הקול של הנפגעות.
הקול העלום הזה שאין לו קול. לא שמענו עד עכשיו כמעט אף רב שלכל הפחות נותן רוח גבית לאותן נשים שכל כך זקוקות לתיקוף. יש רבנים שמדברים את זה ועל זה. הרב מדן יצא באמירה כזאת. הגיעו אליי אישית ידיעות ברורות מהורי נערים על אלימות שהופנתה כלפיהם, אני מתכוון לאלימות מינית, כלפי נערים, נערות, ילדים, ילדות, שדברים שנעשים בשם טקס דתי או איזשהו טקס חברתי עם אמירת פסוקים. אנחנו צריכים לדעת שהטקסים האלה, ברובם הם טקסים קדמוניים עוד מימי עבודת הבעל, לא נעלמו מן העולם למרות שעברו אלפי שנים. רבותיי, זה קורה. התיקון חייב לצאת מאיתנו, כחברה. הרב מדן ספג על זה הרבה ביקורת. אני מכירה עוד כמה רבנים שחלק מזה שאני יושבת זה גם בגיבוי שלהם, שמתחילים להבין את זה. זה משבר קהילתי, כן? המון, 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 המון מבוכה, המון בורות. למה היא נזכרת עכשיו, אם זה היה לפני 20 שנה? למה הסיפור שלה לא קוהרנטי? אני זוכרת שקראתי פוסט שכתבת בפייסבוק. הפנו את כולכם לסיפורים שהושתקו, למשפחות הנפגעים שעזבו את היישוב, ולבעלי כוח שקיבלו שליחות ציבורית בבתי הכנסת. והאש שאת מקבלת בתגובות היא מדהימה. מאנשים טובים. חלקם אנשים שאני מכירה המון המון שנים, שאומרים לי גם ברשת אבל גם בפרטי, מה קרה לך? למה את מסתבכת? יש רצון להכחיש. ואנחנו אמורים לצפות אולי לאיזשהו גל נוסף, נגיד אחרי שנשדר את הסרט הזה, ונביא את הסיפורים האלה על המסך. אני מקווה. כל פעם שיש פרסום, כל פעם שיש אירוע, כמו הכתבה בישראל היום, כמו ועדות בכנסת, אני יכולה להגיד לך, אני אישית מקבלת עוד פניות. ואני בטוחה שזה יהיה עוד. את חושבת שהאירועים האלה עדיין חוזרים לעצמם? אני בטוחה. אני לא רואה סיבה למה זה נעצר. למה שזה ייעצר? אם לא קרה כלום, לא נעשה כלום. למה שזה ייעצר? כן, יש פוגעים, יש שמות. האנשים האלה קיימים במציאות, חיים וקיימים היום, ומסתובבים בעולם הזה. הדברים הזוועתיים האלה מתרחשים בעולם. אני לא משוגעת ולא התאבדתי, ואני מאמינה לעצמי. ובאיזשהו מקום זה הניצחון הכי גדול שלי, כי אני יודעת כמה השקיעו כדי שזה לא יקרה, כמה זה כמעט ברמת הבלתי אפשרי, ואני גם מקבלת המון שיימינג וגזלייטינג, שאני לא יודעת לסלוח, שאני מחפשת נקמה, וזה תהליך מאוד קשה להגיד לעצמי שצריך לשים את זה באור, ולהסתכל על זה, ולהילחם על זה, ולא לוותר. אפשר לעבור זוועות ולהישאר בחיים. זה מאוד קשה, זה מצריך מאמץ ואומץ, אבל זה אפשרי. אבל אולי עכשיו זה כבר קצת פחות חשאי. נכון, נכון. האמת הזאת צריכה לצאת. ואור השמש הוא מחטא. הוא מרפא, הוא מחמם, הוא ממיס, הקור, קיפאון. והלוואי שהתמונה תתבהר. כמה שהיא תהיה נוראית, אני ואולי עוד רבות ורבים מוכנים לעמוד מול התמונה הזאת ולגרום לזה שזה ייפסק. עד כאן הסרט, טקס זיכרון, ונגיד גם תודה לעדי בן דוד שסייע בתחקיר. רוני, תראי, גם לפני הסרט כבר קיבלתי המון תגובות מאנשים מאוד מאוד סקפטיים, שבאים ושואלים למה אתן נותנות במה לקונספירציות מהסוג הזה. אבל התחושה שמלווה אותי מלצפות בסרט שלך זה שיש כאן בכל זאת סיפור שהוא קוהרנטי ולא זיכרונות רנדומליים. כן, זה ממש היה הדבר הראשון שאיתו יצאנו לדרך, פגשנו הרבה מאוד נשים, שמענו עדויות שונות ממגזרים שונים, מקומות שונים בארץ, והיה חשוב לנו
בדיוק כדי להתמודד עם הטענות האלה, לקחת את אותן נשים שמגיעות מאזור מסוים, עם סיפורים וקווי דמיון כל כך דומים, שיהיה אולי הפעם קצת יותר קשה להתווכח עם הסיפור שהן מספרות לנו. בהחלט קשה להתווכח, ובאולפן איתנו רוני בלונדהיים ברין ממרכז הסיוע תהל, שמלווה נשים דתיות וחרדיות, חברת הכנסת נעמה לזימי והעיתונאית נועם ברקן מישראל היום. שלושתכם מלוות כבר תקופה ארוכה נשים שנפגעו בפגיעות טקסיות, וממש עוד רגע אתן תעזרו לנו להבין קצת יותר את התופעה הזאת, ולמה היא לא מתורגמת למעצרים וכתבי אישום. הפסקה קצרה מאוד, כבר חוזרים לאולפן זמן אמת. שוב ערב טוב לכם, אנחנו באולפן זמן אמת בעקבות התחקיר שלי על הפגיעות הטקסיות. איתנו כאן באולפן רוני בלונדהיים ברין ממרכז הסיוע תהל, שמלווה נשים דתיות וחרדיות, חברת הכנסת נעמה לזימי, והעיתונאית נועם ברקן מישראל היום. 3 נשים שמלוות את התופעה הזו זמן רב. ערב טוב לכם. תודה לכן שהגעתן. רוני, אני רוצה להתחיל איתך עם שאלה שאני לא בטוחה שאני אצליח לנסח ברגישות. בסוף, יש כאן הרבה עדויות שהגיעו גם אלייך. וכששומעים את העדויות, חלקן מספרות סיפורים שפשוט נשמעים לא הגיוניים, וחלקן גם מבוססות על הרבה זיכרונות מודחקים, לא תמיד קוהרנטיים. איך את מצליחה להבחין בין דמיון לבין המציאות? אז קודם כל, הפריבילגיה שלנו כמרכזי סיוע היא שזה לא כל כך משנה לנו. כלומר, אנחנו שומעות את הנפגעים והנפגעות שפונים אלינו מעניקות את הסיוע, מתוך הנחה שכשמישהו פונה למרכז סיוע, הוא זקוק לאוזן קשבת, הוא זקוק למלא את צרכיו בעקבות איזושהי פגיעה, ומאז שהקו נפתח בקיץ האחרון הגיעו אלינו כ-40 פניות, מעט יותר מ-40 פניות שונות. אני רוצה רגע לעבור לחברת הכנסת נעמה לזימי, כי רוני מדברת על כ-40 נשים שהעידו, אבל אתם לקחתם את זה צעד אחד קדימה בכנסת, זה לא נשאר רק כתופעה, אתם ממש מביאות כמה מהן לדיונים בכנסת. נכון. אבל מה אפשר לעשות עם זה הלאה מבחינת המשטרה, מבחינת הפרקליטות? קודם כל צריך לומר, אם הייתה מגיעה לאישה אחת שמבקשת דיון על זה, לא הייתי יודעת מה לעשות. העניין של החשיפה העיתונאית של נועם, והעניין של החברה האזרחית, שמביאות אלינו איזשהו רוחב של תופעה, מאפשר לנו להביא את זה לדיון לכנסת ולומר, אנחנו לא מוכנות שתתעלמו מזה. אז בעצם קודם כל, נתנו לאנשים לתת את העדות שלהם. חלקן בפנים גלויות וחלקן לא בפנים גלויות. לשמוע קודם כל מה בדיוק הן מתארות. אני חושבת שכשגורמי המערכת שומעים את זה, קשה מאוד להגיד אין דבר כזה, לא היה. באמת צריך להבין, נשים לא ימציאו סיפורים כל כך קשים, בדמעות, בקושי. הייתה אישה שקיבלה התקף באמצע הדיון. צריך להבין רגע באיזה מצב קשה הן מצויות כשהן צריכות לטפל בזה, אגב, לא רק בשביל הצדק עבורן, כמעט כל מי שהגיע אמרה, אני לא רוצה שימשיכו לפגוע בילדים וילדות. אבל חוץ מלאברר את העדויות, חוץ מהמקום לתת להם לאברר, איך אפשר לקחת את זה קדימה? ואז לקחנו את זה, זאת אומרת, קודם כל להגיד, משרד הרווחה, הוא עוד מהעניין של התחקיר, התחיל לעשות מעשה, הקים איזה צוות מייעץ, התחיל לבחון את זה גם במוקדי סיוע לפגיעות מיניות בקטינים, קטינות, התחיל לעשות מעשה עוד לפני הכנסת, וחשוב להגיד את זה. יתר המשרדים, אנחנו צריכים ללחוץ עליהם, להתחיל לעבוד. בין אם זה הדרישה לקו ייעודי במשטרה במוקד 105, כן, במוקד 105, ובין אם זה הפרקליטות ואיך מדווחים על זה, ומשרד החינוך, משרד החינוך כן. בקושי עונה לנו על השאלות הללו, מה משרד הבריאות עושה, להבין איך המערכת, מה את עושה, מה אתם עושים, מה אתם... אז נועם ברקן, אני רוצה להבין ממך, כי את פרסמת את התחקיר הזה לפני כשנה, ואנחנו הרי יודעות מהטיפול שלנו בפגיעות מיניות, שגם סיפורים על פגיעות מיניות שהיו לפני שנתיים, גם במקרים האלה לפעמים קשה באמת להביא את זה לכתב אישום, כי קשה להוכיח את הדברים בבית משפט. אז מהניסיון שלך ומהעדויות שאת מכירה, את חושבת שבסופו של דבר כן יכול להיות פה מקרה שאפשר יהיה להגיש בו גם כתב אישום? אני מאמינה שכן, עם עבודה נכונה של כל הרשויות, שזה כולל גם את הפרקליטות, גם את המשטרה וגם את המערכת, את החברה האזרחית, שתתמוך באנשים וגם בגברים. מרגישה שיש מוטיבציה של הרשויות? אני חושבת שיש אולי מוטיבציה, אבל יש גם תחושה של בלבול, כיוון שמדובר בתופעה מאוד מאוד קשה. כל מה שקשור לפגיעות מיניות של ילדים, בעיקר ילדים צעירים, מתחת לגיל 12, קשה מאוד
למדינה, לפרקליטות, לגבש כתבי אישום ולהרשיע. בטח כשהם 20 שנה אחורה. בטח כשמדובר על... הקושי הגדול. נכון. היו תקדימים, אבל לא במקרים כל כך קיצוניים וקשים שאין הוכחה. העניין הוא שיש מקרים שמתרחשים גם היום, וכאן צריכה להיות המוטיבציה, לעקוב אחרי מצבים שעלולים להתרחש היום ולתפוס ברגע האמת, ואז... כשאת אומרת אירועים שקורים היום, ואנחנו כבר שנה אחרי המפץ הגדול של התחקיר שלך, את יודעת לומר שהגיע לך מידע קונקרטי על אירועים שעדיין קורים, והמשטרה לא בתמונה? לא רק אליי, גם למשטרה. יש תלונה שהוגשה למשטרה, לאחת מתחנות המשטרה. אני לא יודעת אם יש איזושהי הנחיה של המשטרה להעביר מידע כזה אל להב ברגע שהוא מגיע, אבל ישנן תלונות וישנן אינדיקציות למצבים כאלה שקורים, ויש מה לעשות. אני יכולה להוסיף משהו קטן. כן, אבל אני רוצה רגע לשאול גם אותך, נעמה, וגם אותך, רוני, כי נגעת לרגע בעניין המגזרי. הרי אנחנו יודעות שפגיעות מיניות זה תופעה שחוצה מגזרים, ואי אפשר להפיל את זה על מגזר אחד בלבד, ואנחנו גם לא רוצות להחתים מגזר אחד בלבד. אבל אנחנו רואות בסרט שלך, רוני, שהמקרים שאת הבאת נוגעים לאזור אחד שהוא גוש עציון, ויש משהו בפגיעות הטקסיות שאי אפשר להתכחש אליו. הוא מגיע ממגזר מסוים. מה את חושבת מייצר את הקרקע הפוריה הזאת לפגיעות מהסוג הזה? כן, אז אני כן חשוב לומר שלא כל הפגיעות שמגיעות אלינו הן פגיעות שמגיעות מעולם דתי באמת, אבל חלקן כן. אני חושבת כשלוקחים נפגעת ומשתמשים בשפה הדתית שלה, בעולם האמונות שלה, הערכים שלה, כשמעוותים את הדברים האלה, וכשמלבישים טקס בצורה דתית או בתיקון רוחני, לצורך העניין, כשלוקחים בעל סמכות שרגילה להכפיף את עצמה אליו, אם זה רב ואם זה גורו אחר, הדבר הזה הוא לא רק תפאורה, הוא ממש כלי שמשרת פגיעה במובן הזה שהוא מייצר שיתוף פעולה וציות והשתקה. אז אולי מה שנדרש כאן זה בעיקר שינוי חקיקה, אם גם המשטרה וגם הפרקליטות לא באמת מסוגלות לטפל. אני חושבת שצריך לומר שהחוק as is כיום הוא מאוד מאוד מקשה על פגיעות מיניות טקסיות לעבור את רף הגשת כתב אישום. קודם כל, בגלל ההתיישנות. אנחנו יודעים שמה שמאפיין באופן כללי פגיעות מיניות, בוודאי כשאנחנו מדברים על פגיעות מהסוג, שעולה בפגיעות מיניות טקסיות, הסיכוי להיזכרות מאוחרת הוא הרבה יותר גבוה. חוץ מהיזכרות מאוחרת, אגב, יש עוד כל מיני חסמים שמעכבים חשיפה של פגיעה, ובוודאי הגשת תלונה. ולכן חשוב לומר שכל עוד חסם ההתיישנות קיים, מה שאיגוד, אגב, איגוד מרכזי הסיוע פועל רבות כדי לבטל במקרים האלה, יהיה מאוד מאוד קשה לפגוש אותן בתחנות המשטרה. חד משמעית, הסיפור של ההתיישנות על עבירות מין, זה פשוט הגנה על אנסים ופוגעים מינית. כי ילדים ונערים ונערות וילדות פשוט מופקרות לחוק מיושן שעבד עליו הכלח וחייב לבטל את הסעיף הזה. ואני גם רוצה לומר, אין לי ספק שכל אישה שהגיעה לדיונים שלנו עברה פגיעה מינית. אנחנו לא תמיד יודעות בגלל הגיל המוקדם והעדויות המעורפלות, בגלל הגיל המוקדם, מה בדיוק מתואר והיה, אבל אם יש משהו שאין לי ספק בו, שהן עברו פגיעה מינית בגיל צעיר, וחייב להבין את זה, הן לא באות לדיונים הללו סתם. אז מוסכם וברור שפגיעה מינית הייתה כאן, עכשיו יש גם שם, אנחנו מבינים שפגיעות טקסיות זה חלק זה דבר שכאן וקורה, הגיע הזמן גם לטפל בזה יותר ברצינות. תודה רבה לכן חברות. על המסך שלנו עכשיו מספרי הטלפון של מרכזי הסיוע לנשים או גברים שנפגעו מינית, מוזמנים להתקשר, לשתף ולהסתייע, ועכשיו לתגובות. ממשטרת ישראל נמסר, המשטרה מתייחסת במלוא הרצינות והרגישות לנושא, ופתחה בחקירות יסודיות עם קבלת העדויות, זאת בליווי הפרקליטות מתחילת הדרך. מטבע הדברים לא ניתן לפרט אודות פעולות החקירה הרבות שהתבצעו ומבוצעות, אולם ניתן לציין כי עד כה ובהתאם לתשתית הראייתית שגובשה, לא מסתמן כל קשר בין המקרים, על אף החיבור לכאורה שנעשה לעתים. וחוב מתחקיר המתפ"ש בשבוע שעבר, האלוף יואב פולי מרדכי ביקש להעביר את התגובה הבאה.
הטענות מפי קצין המתפ"ש, לפיהן אני זה שהעביר את מזוודות הכסף הראשונות, הן שקר גס שניתן היה לבדוק ולהפריך. כל העברות היו אחרי עזיבתי בתחילת 2018, ולא הייתי מעורב בשום העברת כספים כזו, לא במשרין ולא בעקיפין. ובטח שלא העברתי את זה ברכב שלי וצילמתי. מדובר בעוול, שקר מוחלט, ודיבה בלתי מתקבלת על הדעת. מעולם לא עבר כסף דרך צה"ל בעודי בתפקיד. יתרה מכך, בעודי בתפקיד, הצעות להעברת כספים דרך צה"ל עלו, ואני התנגדתי להצעות באופן נחרץ, והן נפסלו. סיימנו. אם יש לכם מה לומר או לשאול בעקבות הסרט, אני אהיה איתכם ממש עוד רגע בעמוד הפייסבוק של זמן אמת. ונזכיר שכל תוכניות זמן אמת זמינות לצפייה בערוץ היוטיוב של כאן 11 ובאפליקציית כאן בוקס. לילה טוב. לילה טוב.